לולית, את ילדה יפה ויש לך פוטנציאל, זה לא קשור בשכל, זה טמון רק בישבן. גם העיניים לא רעות, כן יש לך קצת מזל, אם תתפסי את הפרינציפ תמיד יהיה לך קל. תציגי קודם מול מראה, אחר כך מול קהל, ואל תאכלי עוגות גבינה, זה לא טוב למשקל. תשמעי מה אני אומר לך, ללי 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 למה לה ללי ללי ללי